אוקיי, אוקיי, חברים, פשוט התחלתי צילום כי אני מתרגש. אחרי חודשים, על חודשים, שאח שלי הקטן יאהב, מחכה ומחכה. סוף סוף הגיע הזמן לעשות לו את יום הקן. מאז הסרטון שעשיתי עם אחותי, הוא פשוט חיכה, וחיכה בסבלנות כמו ילד מדהים. וסוף סוף יש לו יום הולדת, וסוף סוף לכבוד זה, וגם זה בדילי קטן. אני עושה לו את יום הקן, אז הוא לא יודע שאני בא היום, תכננתי עם אבא שלי שנפתיע אותו. אז חברים, בואו ניכנס. ששש, אבא. איפה? מי? יאב. איפה יאב? לא יודע, לא רואה כלום אחרי שהכנסת את המצחייה של הכובע שלך בעין. אם היה לך מצחייה של הכובע שלי בעצמך, זה לא היה קורה נכון. אה, בטח, כן, כן. מה אתה רוצה עכשיו? אה, הוא למעלה. איפה? למעלה. למעלה. אתה יכול לקרוא לו? כן. רגע. בוא רגע, תשמע. שלום. מי ביקש יום הקן ולא קיבל? אני. מי ביקש? אתה מתרגש? כן. אופה, גילו לך? לא. לא. לא גילו לך? לא. אבל ידעת שמתישהו זה יקרה. כן. אתה מוכן? כן. בטוח? כן. אתה יודע, אני זה שאמור להגיד כן. כן. רגע, התחלנו כבר? כן. עכשיו? כן. אז בוא נעשה ככה, מתחיל עם אח, תעשה לוינדה. לא, כן, איך הוא יודע, הוא יודע. תראה גם את לולי עושה לוינדה. איך היא מקנה, היה לך כבר את יום הקן, אל תקנה. רגע, איפה... אז מה, אני גם רוצה עוד. מה זה עוד? עוד! תקשיבי, קודם כל את, סיימנו איתך. את הארנק שלי עוד מתאושש. אתה היום תורך, ותגידו, לא היה עוד אחד קטנצ'י כזה? גבע! איפה הוא? למעלה. למעלה. טוב, אז יעבון, מה חסר לך ללבוש? כובעים. איפה הכובעים שלך? למעלה, לך תביא אותו. בינתיים אני הולך לגבע לראות מה קורה איתו. לא! מה זה, אתה צופה בי? כן! אתה צופה, הוא ככה צופה בי תמיד? כן! איזה אח נאמן, איזה צופה שלי טוב! די! אתה יודע שאני אעשה ליאב את יום הקן היום? כן! אתה מפרגן לו? אבל אדוני, מתי טוב לי? בטל. בטל את הסרטון, בטל, תחתוך. טוב, חברים, אני הולך ליאב, אני אוהב אתכם מאוד, אבל היום זה לא הזמן שלכם, כיף? כיף? יאללה, דברו איתי, יא! טוב, אז יעבוני, מה אנחנו עושים? מה הדבר הראשון? אייפדים. מה אייפד? אתה רוצה אייפד חדש? לא. אז מה אתה רוצה? אני רוצה ג'יימס. ג'יימס ברול סטארס? כן. כמה ג'יימס אתה רוצה? 2,170 לגבע. אתה רוצה גם לך וגם לגבע? כן. אבל אתה אמור לבקש. כן. בבקשה. תודה. מה תודה? לאן אתה הולך? איזו חוצפה! איזו הגזמה! ממי אתה אמור לבקש? ממך. נו, אז תבקש! אתה יכול בבקשה להביא לי 2,000 ג'יימס ולגבע? תראה כמו קסם, מוכן? כן. וואו, ראית זה כמו קסם אבל, זה כמו קסם, איזה כיף לך. מג'יק. חברים, ברוכים הבאים למשתמש של גבע. אתם יכולים לראות שיש לו כמה גביעים? 6,818. נכון, וכמה ג'יימס יש לך? 27. 27, וכמה אתה אומר לקנות לו? 170. 170, אתה צריך לבקש, אדוני, כי זה החוקים. אתה יכול בבקשה לקנות לגבע 170 ג'יימס? אתה רוצה גבע? אני רוצה. רגע, אני צריך להגיד כן. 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 הוא אומר כבר בשבילי. טוב, רכישה, לא ללמוד מדודים, זה עולה כסף, לא ללמוד, לא להתרגל, לא להתרגל כאן, שמעת? זה פעם חד פעמי. כאילו, דו פעמי, כי יש לך גם את שלך, אבל בסדר. ורגע, חכה. רגע, תראה להם אבל, מה אתה עושה? חברים, 170 ג'יימס, 170 לא, 197! טוב, ברוכים הבאים למשתמש של יאב, יש לך 14,444 גביעים. זה מרשים. אתה יכול בבקשה לקנות לי 2,000 ג'יימס? אתה יודע שאני אוהב אותך? כן. אז התשובה היא כן. אוח. תעשו לייק ותירשמו לערוץ של אינדי. ואיך הכובע? כובע איכותי, תקשיבו, אתם צריכים לקנות. הופה! מה אומרים? אלוהים אדירים. 2,000 ג'יימס, יאללה, קח, יא חביב. הדור של היום. חברים, לא ללמוד מדוד אינדה, לא ללמוד מיאב, תשקיעו את הכסף שלכם באוזניות וכובע. מה, תכלס, 350 שקל זה אוזניות. מה עדיף, 2,000 ג'יימס זה אוזניות אינדה? יאב, את האמת. מה היית מעדיף, 2,000 ג'יימס זה אוזניות אינדה? 2,000 ג'יימס. מה היית מעדיף? אוזניות אינדה. זה מה שחשבתי שאמרת. טוב, אז מה התחנה הבאה שלנו, יאבון? אפשר בבקשה משחקים לפלייסטיישן? כן! טוב, אז משחקים, אתה יודע לאן אנחנו הולכים? לאן? אתה מכיר את דומינטור? כן, וגם פופים. וגם פופים יש שם, מה הוא יודע? אתה רוצה גם פופים? כן.
אוי ואבוי. חברים, אני לוקח את יהב לדומינטור. הם חנות הגיימינג שאני הכי הכי ממליץ עליה, הם כמו משפחה בשבילי. יש להם סניף בחיפה, ברמת גן ובתל אביב. לאן אתה רוצה ללכת? לאיזה סניף? לתל אביב. תל אביב ליד הבית שלי? כן. בסדר גמור. אז ניסע לדומינטור, יש שם הכל מה שאתה רוצה, יש שם מחשבי. לא שמעת את זה? יש שם פופים, משחקים, כל דבר שתרצה שקשור לגיימינג יש שם, ואני אתחדש איתך שם כמו שצריך, אתה מוכן? כן. אבל אתה יודע שעדיין לא הייתי בתל אביב, הם פתחו שם סניף חדש, עשו שיפוצים, ופעם ראשונה אני הולך לראות את זה ביחד איתך? יאיי! יאללה, אחריך. יאללה, יעבו. יאללה, חמו. לא, מה זה הרובה הזה? אתה רוצה שאני אראה לך, אדוני? כן. אח! בוא, בוא. אח! טוב, דוני, אני רוצה פופים. כן. ואני רוצה גם משחקים. כן, למה? לפלייסטיישן. כן. ואולי גם נקנה לדניאלה קצת בסוויט טיים ממתקים. גם ממתקים אתה רוצה? לדניאלה. לבד. אח טוב. כן. טוב, אז נתחיל מהמשחקים? כן. בסדר. אז אנחנו נוסעים לדומינטור. נכון, איזה כיף. יאללה, אתה מוכן? כן. אתה מתרגש? לא, הוא כבר לא מחכה אפילו. נו, כנס, כנס. וואו, שלום. וואי, אתה באמת דומה לאסי, אתם אחים, נכון? רגע, אתה הצעיר? אני האח הבוגר. אתה הבוגר? היית מאמין? וואו, ממש העלבתי את אסי עכשיו. אני לא מרגיש בוגר במיוחד. טוב, תתחדשו, עשיתם שיפוציישן. תודה, כן, השתנו פה, מוצאים הכל מחדש. שיו! מה זה, יאב, ראית פעם כל כך הרבה פופים? גדול. נראה לי שיש פה קצת יותר יאב, אבל בסדר. יאב, בוא תעשה לנו סיור. זה קיר המשחקים. אז יש לנו פה מלא משחקים, הכל. אקסבוקס, נינטנדו, פלייסטיישן, 4-5. זה אחד. 2, יש לנו כאן ציוד היקפי, אני רואה עכבר. איפה עוד מיות אינדה? נגמר במלאי. צריכות להגיע ממש בקרוב. אז יבוני, בקיצור, מה שהוא מסביר לך זה שיש פה הכל. בסדר, בדומינטור גם יש להם אתר, גם יש להם סניפים, אתה יכול לבוא, יש לך משחקים, פופים, בובות, מחשבים, כל מה שאתה רוצה, גיימינג. איפה אתה בא? לדונט. יפה מאוד. אתה רוצה אותו פרזנטור? הוא עולה אבל סכום מכובד. אוקיי, איזה קונסולה יש לך בבית? פלייסטיישן 4. יש לך גם נינטנדו, למה אתה לא אומר? אתה לא תשבית שאח שאתה מביא לך הכל. אבל אתה רוצה עכשיו לפלייסטיישן? כן, מיינקראפט. מיינקראפט. תביא לו מיינקראפט בבקשה. הנה, כך, מה אומרים? תודה. למי? לא. האמת שנפגעתי. יאללה, נקס. אז אני רוצה אנימל קרוסינג. אנימל קרוסינג? כן. יש, התחדשת, כן, מה עוד? בשביל גבע אני רוצה מריו. זה, נכון? זה, אב. לא נראה לי יודע בעצמו, בחיי. כן. זה? כן. אני רוצה... אתה רוצה, כן. אתה מצביע על לגו מרוול קולקשן? לא. אתה מצביע על ה-GTA? לא, לא, אני לא מסכים GTA. תגיד לי, בן כמה אתה? כמה אני. איזה GTA, תגיד לי. יש לך עוד איזה 10 שנים ככה. כן. אפשר לך להוסיף עוד 10. תקשיב טוב, ילד. שום GTA לא יהיה פה, שמעת אותי? כן. יופי. עכשיו אנחנו בפופים, ואני רוצה את הבננה מפורטנייט. בננה מפורטנייט, וואו, איך ראית את זה? זה עיני נס. בננה לקחת? כן. תראה לי? יפה מאוד, אחלה פופ. הנה, תראה, מוציא לך כל דבר שקשור לפורטנייט. אתה רוצה את הלמה? כן. הנה, מצאנו לך למה. תראה איזה יופי, אה? כן. תראה לי חיוך. אז נראה שאתה מאושר, יופי. תקל, פוקימון יש פה צ'רמנדר ויש פה בלבזור. מה בא לך? אני רוצה... צ'רמנדר. צ'רמנדר. ובובה של פיקאצ'ו לגיל. תראה איך הוא מפרגן לך, זה הכל עליך? פחות. פחות, פחות. נראה לי זהו. מה, זהו? מספיק? כן. בובה, 3 פופים ומשחקים שהוא שם לך בצד? כן. אתה מרוצה? כן. אתה שמח? כן. אז עכשיו הגיע הזמן לבקש. אני רוצה את הפופים, את המשחקים והכל. אפשר? בבקשה. התשובה היא... לא. לא? Hold up. Wait a minute. אז לא. יאללה, בוא הביתה. לא. התשובה היא כן, חבובי, מזל טוב. כן. טוב, אתה מוכן לחשבון? כן. כמה יצא לנו? 1189. אוי ואיזמיר. טוב, תביא את האשראי. איפה האשראי? נתנו. וזה אצל מי הוא? לך. אז אני אשלם? כן. אז כן. ואתה חמוד ויש לך מזל שאתה חמוד ואני אוהב אותך. אתה יודע שאני אוהב אותך? כן. אתה אוהב אותי גם? כן. בהבטיח? כן. ויז'יקה. וואה, וואה, ביקשתי לך, וואה, וואה, איי, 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 יאב, זה מקום ציבורי, יאב, זה מקום ציבורי. יאללה, יאללה, תביא את הסחורה, תביא את הלוט. וואו. מה אומרים? תודה. איך הוא, איך הוא כבר, בוס, בוס, זה בוס. עם עסק, זהו, ברח. שלי, תודה רבה לך, thank you very much, בהצלחה. בהצלחה עם ההשקה. וכמו שאנחנו מבינים, אנחנו ממליצים, נכון, יאב? כן. איך החנות? טובה, טירוף. טירוף? טירוף!
ואתה יודע מה עוד יש בדומינטור? מה? אוזניות וכובע אינדה. יאה! אז מי שרוצה לבוא, אוזניות וכובע, אנחנו עכשיו בזמן עליית הסרטון הזה מתחייבים שיש בסניפים פיזית. ביי! יאללה, ביי, תודה רבה. טוב, יעבוני, דומינטור יש? כן. אז גיימינג סגרנו, עכשיו מה בא לך? גלידה. גלידה? כן. אתה רוצה לאכול, אתה רעב? כן. אבל לא בא לך אוכל, בא לך גלידה. כן. איזה ילדון אתה. טוב, יאללה, בוא. רגע, דוני. מה? יש לי הפתעה. מה? הפתעה בשבילי? כן. מה יש לך איזה הפתעה? רוצה בננה? זה הרעיון שלך הדבר הזה? כן. רוצה בננה? כן, אני מאוד רוצה בננה, יאב. אתה רוצה לאכול את הבננה? אתה רוצה שאני אוכל את הבננה? כן. אז גם אני רוצה לאכול את הבננה. וואו, איזו בננה יפהפייה. יאב, אתה אח שלי, אתה לא אמור לעזוב לי את הקטעים האלה. אתה לא צופה שלי מ-In the Clash. פלאשבק. רוצה בננה? לא. מרוצה? אני צריך לאכול את הכל? כן. הכל? כן. בוא, בוא. בוא, בוא, בוא חוץ, אני אוכל בחוץ. יאללה, קח גם ביס. אני לא אוהב. אתה לא אוהב? לא בא לי טוב היום הקן הזה. טוב, אז חברים, מכל הגלידריות שאח שלי יכל לבחור, הוא בחר בזאת שאתם הולכים לראות. למה, יאב? כי יש שם דרדסים. יש שם גלידה דרדסים. מה זה אומר? איזה טעם יש לדרדס, חמוד? כחול. טעם כחול? טוב, אז נראה שהעיוורון צבעים כן עובר במשפחה. אצלי זה צבעים, ואצלו זה טעמים. וואו, גלידה דרדסים זה? כן. איזה טעם יש לזה? כחול? כן. טוב, למשהו צדקת, זה באמת כחול, אני רואה שזה עם מרשמלו. אז כמה אתה רוצה, מה? כדור, 8. כדור. כדור אחד? וואה, אתה צנוע, איזה פרייר. בבקשה, מה אומרים? תודה. נו, יבוני, איך הדרדסי שם? טעים. כחול? יפה מאוד, לקחת בלי סוכריות, אבל עם גומי. טוב. כן. בוא נראה. טעים! באיזה טעם זה אבל? לא מצליח ל... טעם ענבים, וואו, וואלה טעים, יעבוני. היום זה היום הכי כיפי בחיים. באמת? תרגש אותי, יעבוני. שמה שלי. טוב, אז אנחנו ניתן לך סיים לאכול, ואז אנחנו נמשיך לתחנה הבאה. נו, יעבוני, איך הייתה גלידת דרדסים? טעימה. כן? כחולה? כן. כמו שצריך, אתה יודע מה הצבע האהוב עליך. מהו? לבן. מה לבן? אני אתן לך סטירה ביום בהיר אחד. טוב, אז מה התחנה הבאה שלנו, יעבון? ראיתי שיש לך בובות של ברולסטלז בבית, אז בא לי גם לקנות. הבובות של הברולסטלז? כן. הבנתי. מה, הגדולות או הקטנות? הגדולות. רק הגדולות? כן. בלי הקטנות? ענקיות וקצת קטנות. אז גם קטנות זה גם גדולות? כן. את כל הבובות? כן. אפשר חלק? לא, את כולן. בסדר, בסדר, בסדר! הופ, אתה מוכן? כן. אתה מתרגש? כן. יאללה, אחריך. אתה יודע לאן אתה הולך? הביג בוס. איך ידעת שזה פה? רגע, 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 רגע. מה קרה פה הרגע? בוא, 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 בוא. אתה היית פה כבר? כן. אתה עשית תחקיר וידעת ליום הקן שאתה רוצה לבוא לפה? כן. אני בשוק, עבדו עליי. טוב, יעבון, דבר אליי, אתה הבוס. קודם כל בוא נראה להם, יש פה פלוס מינוס את הכל. שוב, זה לא פרסומת בכלל, אני הולך לשלם על הכל, אתם תראו גם בסוף. טוב, נו, אז מה בא לך? אני רוצה ספייק הגדול. ספייק הגדול, כן, ספייק, 100 שקל. אני רוצה גם את ליאון הגדול. אתה רוצה להביא לגבע? כן. אנחנו מפתיעים את גבע? איזה אח אתה, איזה מפרגן. בבקשה, זה בשבילך, ליאון הגדול, תחזיק. ליאון קטן. וואו, זה ספייק עם קולט. ואני רוצה אחרון חביב לג'נדרי, שזה קרוב. קרוב? כן. אוקיי. זה כל הברוזר שאני רוצה. זהו, סיימנו עם הברול סטארס? יש לנו פה, כמו שאת רואה, כמו שאת רואה, הוא לא ממש אוהב ברול סטארס, הוא אוהב פורטנייט הילד. בבקשה, חברים. רק שתדעו, השם חיבה של גן זה דוני. דוני. ומי המציא את זה? אני, אבא. אבא, ומה זה דוני? דוני, אני מותק. גם לי לא, נשאל את אבא. תראו אותו, אפשר לראות חיוך? זה החיוך שלך? אנחנו רוצים ללמד את כל מי שצופה פה, במיוחד ילדים, להעריך. אתה יודע מה זה אומר להעריך? כן, להעריך זה לאהוב את מה שקנו לך ולא... ולהגיד טוב? תודה. תודה, אתה אומר תודה? כן. אבל למה? כי אתה באמת מעריך או כי אמרתי לך? אני מעריך. אתה באמת מעריך? כן. חברים, תמיד תעריכו את כל מה שאתם מתחדשים בו. אם זה מתנה חדשה, אם זה משהו שעשו בשבילכם, במיוחד ההורים, תאורה לא טובה. תעריכו, תעריכו, במיוחד אם קונים לכם כובע אוזניות אינדה שהקישור נמצא אליהם בטיול, ובלעדיהם הסרטון הזה לא היה קורה כי לא היה לי כסף. אבל מה הקשר? נו, יש לנו את זה? כן, עכשיו
אני רוצה ללכת להפתיע את גבע עם הבובה של ליאון. אתה רוצה להביא לגבע עכשיו את הבובה? כן, ואז אנחנו ניקח אותו איתנו לתחנה האחרונה, שזה תחנת ממתקים. נזוז? כן. נלך לגבע? יאללה, יא חביבי, קדימה יוצאים לדרך. מוכן? כן. תראה לי, מאחורי הגב? יאללה, בוא נביא לו. שלום! שלום, פיטקי, יש לנו הפתעה בשבילך. תן. וואו! מה אומרים? למי? תן לו חיבוק. איזה יופי. גבע, יש לנו עוד הפתעה. עזוב את הבורסה, יש לנו עוד הפתעה. אתה אוהב ממתקים? כן. אתה אוהב שוקולדים? כן. וסוכריות? כן. אז ספר לו, יאב. ומה תוכלו לעשות בחנות ממתקים? לגנות ממתקים. בבקשה, חברים, וולקאם, וולקאם. אתם רואים את השלט? מה כתוב, יאב? מידלוס. רגע, זה לא מידלוס. רגע, זה לא מידלוסה, זה? מידולסה. זה המתוק שלי בספרדי. המתוק שלי בספרדי. יאב, תגיד מידולסה. מידולסה. יפה. מידולסה. איך? מידולסה. מה זה מידולסה בספרדית? המתוק שלי. אז חברים, אנחנו נמצאים במידולסה, זה ברמת השרון, באיזה רחוב? סוקולוב, חשוב לציין, אבל זו חנות מיוחדת, זה כבר נסביר לכם, בואו ניכנס. תגידו שלום ליונתן. שלום לכם, שלום מה יונתן. שלומכם? אתה יכול להסביר לנו מה קורה פה? כי אני הבאתי אותם, אני שמעתי שזה מיוחד. נכון, הגעת למקום הנכון, עידן. זו חנות נורא מיוחדת, ממתקים נורא מיוחדים מחול, צ'יטוס מארצות הברית, אריבו מאירופה, כל מיני שוקולדים מיוחדים ממתקים, תעשו סיבוב עוד מעט. זה דברים מלא מחול, מיוחדים. כן, כאלה שלא רואים בכל מקום. גבע, אתה אוהב מיוחד? כן! יש פה שלושה ארגזים, אחד לכל אחד מאיתנו. אתם כל אחד לוקחים ארגז, ואתם יכולים לשים בפנים כל מה שבא לכם, אבל בתנאי שאתם אומרים לי מה אתם מכניסים. כלומר, אסור להכניס שום דבר לארגז, בלי שאתם אומרים לי, הכנסתי. הבנתם? כן. יאללה, תהנו. טוב, יעבוני, בואו נעכל ביחד מה קורה פה, כי אני חייב להגיד שאני קצת overwhelmed. אתה יודע מה זה? מצוין. יופי, שים לב, יש לך פה, תסתכל, בואו נתחיל מכאן. יש לך פה רייס קריספיז, שאתה בטח אין לך מושג מה זה. זה קורנפלקס ממש טעים מחול. יש פה M&M, יש פה הריבו. בוא נראה מה עוד יש פה. מה זה פופים? כן. אני אהב ישר, כמו שואל. וואו, רגע, יאב, אבל תבין מה זה? זה פופים, מהדורת קורנפלקס, זה משהו מיוחד. כך, בבקשה, שים בארגז שלך. וואו, זה מיוחד, תראו, איזה פופ מגניב. אני שם, איפה שלי? זה שלי? תודה רבה. יונתן, מה אתה ממליץ, יונתן? אני ממליץ, וואי, על הקינדר חדשים. על הכל. איפה קינדר חדשים? בוא, יש קינדר חדשים, יאב, בוא. קינדר בריאוש? רגע, ומה ההבדל בין הבריאוש כל אלה? אוקיי. זה בריאוש קלאסי. כן. וזה עוגת שוקו וניל. מה אתה ממליץ? בריאוש קלאסי. יאללה. לקחתי. לאן אתם הולכים? רגע, אנחנו... אני לא עומד בקצב שלכם, שנייה. רגע, מה קורה פה? איזה סקשן הגעתם? מה זה, החנות גדולה? חמצוצים בבקשה, חמצוצים ליאב, שים בקופסה. תקשיבו, אני לא עומד בקצב, יש פה זיליון ביליון ממתקיישן, מה זה? תראו את זה, מה זה? יש פה סושי גומי! שים לי את זה, אני רוצה את זה, שים לי. בארגז שלי. זה לא... מה אמרת עכשיו? רגע, אני חייב לשמוע, מה אמרת? אבל זה לא סושי, זה גומי. אני אומר, לא יש סושי גומי, אבל אני לא אוהב סושי, מה הקשר? שי, המבורגר גומי, אבל אתה לא אוהב המבורגרים, אז למה שתיקח המבורגר גומי? יערמומי! טוב חברים, זה עשה לי יותר מדי תיאבון, אני החלטתי שכל אחד עכשיו טועה משהו. כל אחד לקחת דבר אחד, ואנחנו טועמים, זהו, אני רעב. אוקיי, יאב בחר לטעום את הגומי נקניקייה, לא לפתוח עדיין. אוקיי, גבע בחר סוכריה על מקל מיוחדת, ואני אקח... אני לוקח את האוראו מילקה של הקריסמס. יאללה, מוכנים? כן. בתיאבון. וואו, איזה טעים. גבע, איך שלך? טעים. ויאב? טעים. לא, אני מת, אני חייב להראות את זה, תראו. זה אוכל? וואו, זה ממש טעים. יונתן, אנחנו בחרנו את הבחירות שלנו. רציתי לשאול אותך אם יש משהו שאתה חושב שאולי התפספס לנו, שאולי לא ראינו, רוצה לראות מה לקחנו? יש את ה-M&M שאני הכי אוהב בעולם, אני לא יודע אם לקחתם או לא. ה-M&M הכחול, הקריספי. מה זה? M&M קריספי, פצפוצי אורז, ודגני הבוקר של לאקי צ'ארלס. זה ממש מחול, נכון? שכנעת אותי, שתכנעתי, אהב, שים אצלי. טוב, חברים, האם אתם מרוצים? כן. מאוד? כן. מה אומרים? תודה. ו? אז חברים, אנחנו היינו במידולסה ברמת השרון ברחוב סוקולוב. אני שם לכם גם קישור למטה, הם עושים גם משלוחים לכל הארץ, נכון? נכון. של כל הדברים שהיו פה, ובאתר אני מאמין שיש אפילו יותר. אז חברים, אנחנו היינו כאן. תודה רבה, יונתן, שוב, עלי, באמת תענוג. וישנו בתיאבון, ושלום מקבל סכרת. אמן. איזה שמן, אה? מה אומרים? תודה!
טוב, חברים, שמנו את כל הדברים באוטו, ואני חושב שאפשר לסכם את יום הכיף! יפה! חברים, אני רוצה להגיד לכם שאם יש ערך שאני רוצה לסיים את הסרטון הזה איתו, זה הערכה, אוקיי? אתם צריכים להעריך, גם אתה וגם אתה, את זה שעושים בשבילכם דברים, שמפנקים אתכם, שעושים לכם שמח, לא לקחת שום דבר כמובן מאליו, ואני גם אומר לקהל בבית, להורים שלכם, לאחים שלכם, לחברים, כל מי שעושה בשבילכם דברים או קונה לכם, תגידו תודה ותעריכו, לא לקחת כמובן מאליו. רק עם תודה. כלום. בדיוק. אז חברים, עד ליום הקן הבא, שהרגתם אותי עם זה כבר, אני צובר פה חובות, גם עמית אחותי החליטה שהיא רוצה עכשיו, והיא בת 20, אז אכלתי אותה. יבוני, היית אתה, גבע היית אני הייתי אתם, אתם הייתם אנחנו. שימו בלייק, שימו בסאב, נתראה בסרטון הבא, אבל עד הפעם, ביי, יאללה? ביי!